הגענו עכשיו לרגע השיא של מבחן האופניים לסנטוריון החשמליים, אופני הרים, שיכוך מלא, חשמליים כמובן, מנוע של בוש. תומר פה, הנה הוא תומר, מצלם את האופניים החשמליים, פה זה המנוע, אתם רואים, מנוע, סוללה, ונצא לרכב. הרבה. סנטוריון נומיניס, זה השם של האופניים האלה, ומצליחים להביא את החשמול ל-27.5 שיכוך מלא להרים. יחידת ההנעה של בוש מרשימה כמו תמיד, הרבה מאוד כוח, טווח של 100 קילומטר אם רוצים לרכב לא בשיא התגבור. עם המתלים לא הכי הסתדרתי. הקדמי קיפץ לי כל הזמן והאחורי סגר מהלך, והיה בסך הכל מאוד קשה לקיול וקשה לכיוון, ולא הצלחתי להגיע לסטאפ, אפילו אחרי חודש האופניים היו אצלי, לסטאפ שממש הסביע את רצוני. אהבתי את השימוש בדיסק קדמי גדול, 203 מילימטר, זה בהחלט עוזר באופניים של כמעט 24 קילו, והייתה לנו תקלה אחת או שתיים שהצלחתי לתקן לבד בשביל. בסך הכל ההתאמה למשימה ישנה, תקבלו אופני שבילים עם טיפה זיקה ל-All Mountain כמו שכתוב בפרוספקט של היצרן. הם עדיין כבדים, הם עדיין מתמרנים קצת קשה, ויש בעיית אחיזה מקדימה בגלגל הקדמי, בעיקר בגלל המתלה, שמשפיעה מאוד על ההתנהגות. לדוגמה, הסינגל של גבעת המורה לקח לי 2.5 דקות יותר מאשר ב-KTM החשמליים, אפילו שבירידה, כמובן בלי תגבור, הגעתי ל-57.8 קמ"ש במהירות C. שווה לבדוק אותם. הייתי בודק את הגרסאות דווקא עם המתלי רוקשוק, שאולי שם בעיית האחיזה בחזית נפתרה. להשיג ברוזנמינץ 24 וקצת אלפי שקלים. ביי. כמעט שכחתי. הערות, תגובות, וכמובן תירשמו לערוץ שלי, פה מלמטה או מלמעלה. נשתמע. סנטוריון נומיניס, זה השם של האופניים האלה, והם מצליחים להביא את החשמול ל-29.5